שנועד לרומם את נפשנו ולמלא את ליבם של כל אחד ואחד מן השותפים בו גאווה, גאווה על המוגמר. אני מצטרף בהחלט לתגות לאורית פוגל, כי היא רואה במערכת החינוך ובצד האקדמי משהו שהיא רוצה להיות שותפה לו. והשני זה נועם. אני אפסיק לקרוא לו פרופסור שריף ומאסטרו שריף, יש לו כל כך הרבה תארים. אני מרגיש שהוא חבר יקר שלי, אני אוהב אותו, אני מעריך אותו מאוד, ואני חושב שבגללו הייתה לי המחשבה הזאת שאנחנו יכולים לתת משהו לתת בצלם. Having this close connects with you in person and with the Israeli music scene in general, and I think this evening is another example of the very, very close ties and of the wonderful harmony that, despite our very difficult history nowadays, combines us. Thank you very much. Relationships with between Germany and Israel are so important and so big and growing every year, and we would like to bring more musicians from Germany and Israeli musicians to Germany, and that's why we asked the German ambassador to be our sponsor. מדוע? כיצד היא נוצרה ומה היא מביאה לידי ביטוי? כאשר מדברים על מנצחים, מדברים גם על מנהיגי העתיד. מהו אותו הדבר שעושה ממוזיקאי טוב מנצח? לא כל מי שלומד מוזיקולוגיה, הרמוניה, קונטרפונקט, קומפוזיציה, יכול לדעת מה עושה המנצח שעומד בפני התזמורת. אותו המנהיג הבלתי מעורער. זוהי דמוקרטיה.